פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם יתברך פרשת וישלח. בפרשה הזאת יעקב אבינו חווה קשיים ויסורים נוראיים, ותצא דינה בת לאה אשר ילדה ליעקב לראות בבנות הארץ. וירא אותה שכם בן חמור אחיו נשיא הארץ, ויקח אותה וישכב אותה ויעניה, ותדבק נפשו בדינה בת יעקב וכו'. ויעקב שמע כי תימא דינה ביתו ובנביות מקנהו בשדה, והחריש יעקב עד בואם. זה היה הדבר הראשון. אחרי כל מה שקורה שם, כתוב ויסעו ויחיתת אלוהים על ההרים אשר סביבותיהם, ולא רדפו אחרי בני יעקב. ותעמוד דבורה מנקת רבקה, ותקבר מתחת לבטל תחת האלון, ויקרא שמו אלון בחוד, וזה ברמז מיתתה של רבקה אמנו עליה השלום. אבל גם זה לא נגמר. ויסעו מבית אל, ויהי עוד כברת הארץ, אבו אפרתה, ותלד רחל, ותקש בלידתה. ויהי ואחשותה בלידתה, ותאמר לה מיילדת, אל תראי, כי גם זה לך בן. ויהי בצאת נפשה כי מתה, ותקרא שמו בן עוני, ואביו קרא לו בנימין. מתחילת הפרשה שיעקב אבינו מתכונן לפגישה עם עשיו, וירא יעקב מאוד ויצר לו. הוא מתיירא, הוא מפחד, זכן המצוות. וירא יעקב ויצר לו, אז רש"י כתב שמה יהרג ושמה יהרגו את אחרים. ורבותינו אומרים שהוא ידע שכשאמרה אמא שלו למה אשכל גם שניכם יום אחד, שהם שניהם ינזקו ביום אחד. באמת הם לא נפטרו באותו יום, אבל הם נקברו באותו יום. על יעקב אבינו כך כתוב, שאחרי שחנתו אותו הרופאים במצרים והעלו אותו אחרי זה לארץ הקודש לקבור אותו, אז הגיע עשיו והרער על המקום שלו במערת המכפלה, והגיע, מי הגיע שם ועשה שמות בעשיו? חושים בן דן. אז לא ככה כתוב, כתוב ברבותינו שיהודה, כך כתוב, כתוב ברבותינו שהיה חושים בן דן עשה את הספינה עליה, מכה פטיש, וזה המכה הרציני, זה המכה שצריך. נתן לו עכשיו מכה אחת והתגלגל ראשו, ואז התלכלכו רגליו של יעקב אבינו בטיפות דם של עשיו, פתח את עיניו וחייך, ועליו נאמר פסוק, ישמח צדיק כי חזן הקם, בעמיו ירחץ בדם הרשע. ואז עצם עיניו. אז כתוב שכמה פעמים, נכון, הוא בא וניסה, כמו שהגמרא אומרת, המסכת זוטה, ואמרו לו שהלך נפתלי, הסבירו לו שנפתלי רץ מהר להביא את הקושן על מערת המכפלה, ואז הוא בא, הוא נתן את המכה האחרונה שגלגלה. ראינו את זה בכמה מקומות שיהודה היה עירני מאוד לחיים של אבא שלו. ראינו את זה שבאו לקבור את יצחק אבינו, אז כתוב שיעקב נכנס למערה, והיה מתייחד באבלו עם אבא. כולם כבר יצאו, השאירו את יעקב, לא היה נעים לראות את יעקב אבינו ככה בוכה. אז הוא היה בוכה, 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 ועשיו נכנס, כשהוא נכנס למערה, אז הוא בא בעצם להרוג את מי? את יעקב אבינו. הגיע אחריו יהודה, והוא עשה בו שמות. כך כתוב במדרש. למה? הוא ידע שעשיו לא סתם נכנס, הוא לא עכשיו רוצה לבכות ליד יעקב על אבא. בכל מקרה, רואים שיעקב אבינו בפרשה שלנו סובל סבל גדול, סבל עצום, עד שהקדוש ברוך הוא כביכול, הוא אומר, עד מתי יסבול זה, כמו שמבואר במדרש, אומר לו השם יתברך, שיעלה כבר, לך, לך תיתן לי את הנדר שהבטחת לי. כך לשון הפסוק, ויאמר אלוהים אל יעקב, קום עלה בית אל ושב שם, ועשה שם מזבח לאל הנראה אליך בבורחך מפני עשיו אחיך. חזון איש כותב שהרבה פעמים אדם יש לו איזה צרה, איזה צוקה, איזה מחלה, איזה קושי, והוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, ואז הקושי חולף, אומר ברוך השם, התפילה עזרה. והוא אומר, הטעות אצל ההמון, שזה בדיוק הפוך. כיוון שנתקיים באותו אדם וישמן ישורון ויבעט, כיוון שנתקיים בו עכשיו פסוק שנעים לו בחיים, אז הוא לא פונה לקדוש ברוך הוא עכשיו בדמעות רותחות, בשפתיים דולקות, מתוך מרירות, מתוך כאב,
אבא תעזור לי. הוא מתפלל. פן, השם אני רפיא, השם אני רפיא, רפיא עולם ישראל. בסדר. מה זה לא נקרא תפילה? אמרתי. תפילה זה לא טקסט. הוא חייב להרגיש, להתחנן, לא כך כותב הרמב״ם בהלכות תפילה, פרק א' מהלכות תפילה, שצריך להתחנן. פעמיים הוא כותב את זה בהלכה, להתחנן לפני השם יתברך. אי אפשר להתחנן עם הכל טוב, על מה אני אתחנן? כך שמעתי מאחי פעם, אמר, לא זוכר בשמי, אולי הרב יגיד לנו בשמי. אומר, מה זה מה שאמר דוד המלך, למה, לך אמר לי בי, בקשו פניי, את פניך אדוני אבקש, אל תסתר פניך ימיני. מה זה לך אמר לי בי, בקשו פניי. מה הפירוש? אז הוא אמר, דוד המלך בעל הקדוש ברוך הוא, אומר לי, בונו של עולם, אני רוצה להתפלל לפניך, אבל אני מלך, אני לא יודע חוסר, אני לא יודע פחד, אני לא יודע כאב, אני לא יודע צרה. אז איך אני אתפלל? איך עומדים לפני מלך? אני בחיים לא עמדתי לפני מלך. גם כשעמדתי לפני שאול, הייתי מקורב אליו מאוד, תנגן פה. והייתי מנגן, והייתי באוכלי שולחנו. לא היה לי את המורת שצריכים לעבוד לפני הקדוש ברוך הוא. מה עשה דוד המלך? אם תפילה בנץ מתחילה בשעה 5, עשה קבלת קהל בשעה 3. 3 בבוקר, מי שרוצה לבוא למלך, בבקשה. מגיעים למלך, ואז, כמו שכתב הרמב״ם, מגיעים לפני המלך, יש את החוואה בפישוט ידיים ורגליים. לא כמו בנעילה, והכהנים והעם העומדים בעזרה, כשהיו שומעים שהיה מפורש, יוצאים מפי כהן גדול בקדושה ובטהרה, היו קורעים, משתחווים, ונופלים על פניהם. אבל זהו, לא כתוב שם, יש את החוואה ככה, פישוט ידיים ורגליים. בזמן בית המקדש זה משהו אחר. אנחנו לא עושים את זה היום. היו רואים את מלך ישראל משתחווים, עכשיו התלבשתי חליפה יפה, אני בדרך לחתונה, לאירוע. המלך עבר, אני משתחווה על העפר הזה. אז דוד המלך היה רואה את הפחד שהם עומדים מולו, ואז אם אפשר, אדוני המלך, בבקשה, יש כך וכך, צרה כזו, צרה כזו, היה כותב. הוא לא כותב את הצרה שהוא צריך, אלא איך? איך פנית אליי ככה וככה וככה? נותן לו מבוקשו, אבא בתור, אבא בתור, היה רואה איך הם, תודה רבה, להתראות. מתחת תפילה. לך אמר לי בי, בקשו פניי, בואו, תבקשו את הפנים שלי בתור מלך, את פניך השם אבקש. כל זה עשיתי כדי שאני אוכל לבקש את פניך, ואני אוכל לעמוד מולך עכשיו, ביראה הנכונה, בפחד. יש לאדם צרה בחיים, יש לו קרבת אלוקים ופוטנציאל. מיד הוא פונה להשם יתברך. מיד הוא זועק למי שאמר והיה עולם. העולם חושבים הפוך. איך אנחנו מעבירים עכשיו את רוע הגזרה? זה יכול להיות לפני 500 שנה. זה יכול להיות לפני 300 שנה. או גזרות תחבטת. או בר מינן גזרות בחוקי נירנברג 100 שנה אחורה. ו-80 שנה אחורה בשואה לא תקום פעמיים צרה. זה יכול להיות גם בימינו. אדם שהרשויות נופלות עליו. או שהוא חושב, תשמע, לא יודעים מה לעשות עכשיו. אנחנו נענקים תחת העול, נותנים 12 מיליון שקל לחתולים. מה, אני גרוע מחתול? אז מה לעשות עכשיו? אז הוא אומר, תראה, בוא נתפלל שאולי הממשלה תתחלף. זה לא התפילה הנכונה, אומר החזון איש. זה לא נס שהכלבים נותנים לו תפילה חתולים? זה לא נס. למה? סיפר לי תלמיד שלי, נגיד לך למה זה לא נס. הבנתי, נגיד לך למה זה לא נס. החלתי להחזיר, הוא לא רוצה חס ושלום, אתה יודע. שלא יעצרו את מוישה. אני אגיד לך. סיפר לי תלמיד שלי שהיה בתאילנד, לא תדע איפה זה, לא עלינו, לא עליכם, יש איזה מקום כזה. הוא אמר לי, אחד השיעורים, הוא בדרך כלל לא היה מרבה לדבר. דווקא בשיעור הזה הוא דיבר, אמרתי שכשהתורה אומרת לנו כי ישחית כל בשר את דרכו על הארץ, שגם החי מין שבאינו מינו. הופ, פתאום הרים את היד. אמרתי לו, כן. אמר לי, עיניי ראו ולא זר בתאילנד, כלב וחתול ביחד. אין שם שום דבר, מרוב טומאה שיש שם, זהו, חרטו ברית ביניהם, בר מינן. לכן, מוישה, אין שום פלא בכלום, הפלא הגדול הוא שאנחנו עסוקים עדיין במקל, המקל שמכה אותנו, כאן הממשלה, ופעם זה היה היטלר, שם רשעים מרכב, וערפת, וסדאם, וזה שטויות, שטויות. פעם שהיינו קטנים, היה דבר כזה פנס, שהיה עליו בקטן, צורה של כלב, אבא היה מדליק את זה על הקיר, נראה פתאום כלב גדול מפחיד. זה נקרא פנס פלא. מסתכלים, וואו, וואו, כלב. זה לא כלב באמת, זה לא כלב באמת. לא, לא, זה כלב, זה כלב, לא רוצה... איזה כלב? זה לא כלב באמת.
כמה שינסה להסביר האבא שזה לא כלב, אתה רואה שזה כלב. זה נקרא אין צור כלוקנו, אין צייר כלוקנו. האמונה בהשגחה פרטית, זה לא איזה סגולה, בוא עכשיו אני אאמין, אז בורא העולם ייתן לי. זה כשאדם עובר צרות כאלו קשות, כמו יעקב אבינו. איזה פחד, מכין עצמו לדורון, לתפילה, למלחמה. הוא בטוח באלוקים חיים, אבל הוא עושה את ההשתדלות שלו. אנחנו מצווים לזה. הרמב"ן שהטביע את המשפט, מה לרופא בבית עובדי השם, הוא עצמו היה רופא. לא הבנתי. הוא אומר, מה לרופא בבית עובדי השם, והוא רופא? כן, היא גופה. כמו שכתב חובת הלבבות, השתדלות אנחנו עושים. מתנהגים בשורת דרך ארץ. אבל לא בוטחים בזה. וכפי הביטחון של האדם, כך בורא עולם התנהג איתו. זה נקרא השם צילך. השם אומר, אני אצל, לא אתה אצל, אני אצל. פתחת יד, אני פותח יד, סגרת יד, אני סוגר יד. לב שלך נשען עליי בטוח, אני איתך ביחד. היה אחד מבאי בית מדרשו של מרן הגר"י של ישי ועליו השלום. הוא חלה במחלה. פנה לכמה עסקנים רפואיים, כיוון שהוא כתב שם במכתב שהוא לומד שנים רבות אצל המרן הרב אלישיב. אז אותו עסקן התמסר, הפנה אותו למומחים גדולים, וכולם פה אחד אמרו לו, אין סיכוי, הימים ספורים פה. אחד אמר לו, תקשיב, אתה בעצמך מכיר בתור עסקן רפואי בכיר, שיש מקום אחד בחוץ לארץ, אולי יצליחו לתת איזה אריכות ימים, אבל לא יותר מזה. טוב, אז הוא אמר לעסקן הרפואי הזה, אתה מסכים להיכנס איתי לגריש? אמר לו, להיכנס לרב אלישי, בשמחה, מתי שתגיד כן, אני בא. הכנסו יום שישי, הכנסו לרב, אז האישה של אותו אברך, היא רצתה להיכנס בכל מאודה גם כן. הכניסו אותה. הוא הציג את הנתונים לפני הרב אלישיב, והרב אמר, אני אין לי מה להגיד לכם, רק שיהיה רפואה שלמה בעזרת השם. ואז האישה הזאת היא אמרה, מחילה מהרב, אני רוצה לדבר. בבקשה. לפי מה שאני מבינה מהרב וכל הרופאים והחוות דעת שהרב ראה עכשיו, אני מבינה שתוך זמן קצר אני הופכת להיות אלמנה. וכמה ילדים פה הולכים להיות יתומים. אני רוצה רק שהם יגדלו עוד מעט, עוד כמה שנים, הם גודלים רק עם אמא. הם ישאלו אותי שאלה, אמא, עשית כל מה שאת יכולה כדי שאבא יישאר בחיים? אני רוצה להיות בטוחה שאני עונה להם כן. זה מה שאני רוצה. הרב מבטיח לי שהשם לא יכול לרפא את הבעל שלי. אז הוא אומר שהרב אלישיב שקע ככה. הוא פנה אחרי כמה שניות לעסקן הרפואי הזה, אמר לו, אתם עולים עכשיו על מטוס, ואתה נוסע לחוץ לארץ למומחה הזה, ובעזרת השם יהיה רפואה שלמה. אמר לו, עכשיו יום שישי. אמר לו הרב אלישיב, אני יודע יום שישי היום. אני יודע, אמרתי, עכשיו שוב של יום. היום יום השישי, אני יודע. עכשיו, עכשיו אתה עולה. טוב? במקום, נסע הוא והאברך הזה ואשתו, שירו את הילדים אצל המשפחה, הגיעו לאותו מקום, התאכסנו, שבוע אחרי עשו טיפול, והוא חזר לחיות שנים רבות, חי ושלם. חזרו לרב אלישי, הודו לו, תודה רבה להתראות. הלכו לרב קניבסקי בדל החיים, שאלו אותו, לא הבנו, כבודו חתן, יסביר לנו מה קרה שם, מעיקרה מה היא כסבר, הקריא של ישיב, ולבסוף מה היא סבר. בהתחלה אין מה לעשות, אני אברך אתכם לרפואה שלמה. בסוף, לא תלכו ויהיה רפואה, מה קרה פה? אז הוא אמר, כנראה שכשהוא ראה את הביטחון העצום של האישה הזו, שהיא מאמינה שהשם יכול להושיע, השם יכול להציל, השם יכול לרפא. אז במקום, הוא אומר, עם אמונה כזו, עם ביטחון כזה באלוקים חיים, אין מעצור להשם להושיע. סו ויהיה רפואה שלמה. ואחי אבא, כפי הביטחון שיבטח היהודי בהשם, כך הקדוש ברוך הוא ייתן לו. זה לא מהשפתיים להגיד אני בוטח בהשם. אלא שכל צעד וכל שעל שאני הולך בעולם הזה, זה הכל בהכרזה, כך אומר החזון איש. מכריזים על זה.
אני לא איזה חלקיק בבריאה, איזה גרגיר חול שעף מפה לפה, כי הרוח הייתה עכשיו צפונית מערבית 24 כמש. לא, זה לא. יש בורא עולם שמכריז, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, הם לא מכריזים על זה מלמעלה. כשאדם מבין שהכל בהשגחה, אז כל מה שאני עובר, הכל זה מתנה מאלוקים חיים. אז ממילא הרבה יותר קל לי להתמודד, אין לי יותר שמחה מזה שאני יודע שהכוח של העולם, מי שאמר והיה עולם, הוא זה שמלווה אותי. הוא זה שגזר עליי לעבור את המסלול הזה בדיוק. אם זה לא היה המסלול הזה, זה לא המסלול שלי. אז זה לא דומה בכלל לפלוני ולא לאלמוני. עכשיו הרב אמר שיש לו סיפור על השגחה פרטית. חבוד, יספר לנו. שלא נפסיד. זה מחזק אותי. זה דואט, דואט. האמת שזה לא דואט, זה רב ותלמיד. חבוד. ככה אני שתתי גם כן, ירוויח פעמיים. ובכן, ברשות הרב, שביטה, כידוע שבליל שישי הרב לא יושן, אולי בכל הלילות הוא לא יושן, מה שאנחנו יודעים שבליל שישי הרב עושה לימוד במשך כל הלילה, קהילתו הקדושה היכל המלך. ובליל שישי הזה, מורנו ורבנו פתח את הנושא הזה עם מי האדם צריך לחתן את ביתו. ואמר להם שצריך לחתן את ביתו עם בן תורה. כמה זה אחד? שאנחנו מכבדים אותו ואוהבים אותו, כמו שהרב הדגיש לו כל הזמן, שהוא, אם הוא שומע אותנו, שלא יחת עלינו. ואמר שיש בני תורה שהם פרזיטים. כמובן שכל זה, כמו שהרב סופר אומר תמיד, שהם לא מבינים שהם הפרזיטים, לא נגיד שמות עכשיו, שהם חיים בזכות הבני תורה. והרב התחיל להסביר לו מה זה תורה שמעדלת את האדם, וחייבים בן תורה, ומה זה רבי שלום כהן, ומה זה גדולי הדור, ומה זה רבי חיים קניבסקי. טוב, אני שמעתי את מורנו הרב בשיעור הזה, ואמרתי, חבל שאני לא נמצא שם, שאני קצת אגיד לו מה זה. ולאחר מכן, כדי להירדם, כדרכי בלילה, אני אגלה לכם קצת זה, שמעתי את הגאון, מורנו הרב, רבי יעקב חיים סופר, שר התורה. והוא סיפר סיפור, וזה אמרתי, זה מה ש... כמו שיש סיפורים של השגחה פרטית. שליטה, כן. צריך לברך. שמעתי אותו שהוא דיבר מהרמח"ל. אז לפני שהוא דיבר על הרמח"ל, הוא אמר שפעם הרבי מסתמר הגיע לקבר הרמח"ל. יש מחלוקת איפה זה קבר הרמח"ל, לא נכנס פה לעניין הזה. רב דוב קוק אומר, גופו פה, נשמתו פה, לא משנה. גם כפר יסיף, גם טבריה, איפה שאדם הולך, יש לו על מי לסמוך. בקיצור, בא אדם איזה, בא אדם אחד, והיה קורא את הברייתא של, של רבי פנחס בן יאיר. זהירות מביאה לידי זריזות, זריזות מביאה לידי טהרה, נקיות וכולי, עד רוח הקודש. אמר לו רבי יואל, הלו, הלו, אדוני, אתה לא קורא נכון. אמר לו, מה רב, כבר 20 שנה אני עומד פה, ואני אומר, זהירות מביאה לידי זריזות. אומר, אתה השמעת את ההתחלה, התורה מביאה לידי זהירות. אז זה רציתי להגיד לאותו אחד. פנחס בן יאיר אומר, תנא, פנחס בן יאיר, התנאו של רבי שמעון בר יוחאי, חמיו של רבי שמעון בר יוחאי, תורה מביאה לידי זהירות, אדם שרוצה שיהיה מידות טובות, אי אפשר בלי תורה. ודאי שהוא צדק, שזה אדם, זה, כמו שאומר רבנו יונה, שעולם אינה שתורה שוראין בגוף שאינו בעל מידות טובות. גם ראיתי את הרב סופר ביום שבת, אמרתי לו, מה נגיד לבן אדם הזה? הוא אומר לו, תגיד לו את המעשה הזה. הוא אמר, תגיד לו גם את הזוהר הקדוש. מן דקריב לאורייתא, קריב לקורל כשבריחו בעדי. ומן דרחיק מאורייתא, רחק מקודשא בריחו. אז אני רק תנא דמסייע למורנו הרב, שזה הסיפור היה אחד עם השני. אתם יודעים, יש היום עלון, השגחה פרטית, זה השגחה פרטית, הקדוש ברוך הוא השמיע לי, אחרי ששמעתי את האיש הזה כמה ש... לא יודע מה היה בסוף, ודאי שהרב התרצה. אז כולם... שאלת הוא אם הוא עשה צבא. מה? זה הרב ידע, אתה הרב ידע. זה אני עשיתי בשבילו גם. אני עשיתי בשבילו גם. אני עשיתי בשבילך. כן? משה. חזק וברוך לרב, יישר כוח גדול. הוא היה טייס, אני חושב, לא? מזלט. מזלט, הבנתי. לא. אז זה השתבח שמו בורא עולם, שנתן לנו את ההתבוננות להבין, יעקב אבינו הוא עמוד התורה. וכשהוא רצה לשבת בנחת, הוא רצה להגיד, אולי שהצרות יעברו, הקדוש ברוך הוא לא נותן לו.
אברהם למה הוא לא נותן לו? כי כנראה שבלי צרה אנחנו לא מתפללים מכל הלב. מעומק דליבה. כתוב שכל אחד לפי המדרגות שלו, ושהקדוש ברוך הוא נותן ניסיון לאדם, הוא נותן לימנו את כל המדרגות שלו. כמו שהרב עופר סיפר לנו פעם על הבעל שם טוב, הוא יספר לך אם הוא רוצה. אבל כך היה, כשבאים לבן אדם, אפילו בן אדם גדול, נוטלים ממנו את המדרגות שלו. כי אם לא, זה לא הוגן. בבא סאלי בניסיון, כפי מדרגתו אפילו, ואנחנו בניסיון, הוא מנצח מיד. אבל אם אתה נוטל ממנו את כל המדרגות, והוא נשאר עם האמונה התמימה, כמה שעבד על אמונה תמימה, כמו שאמר החזון איש, באמונה וביטחון. אמונה זה עיוני, ביטחון זה המעשי. בוא נראה אם באמת יש לך מנוחת נפש הבוטח. אני רגוע, לא משנה, לפני הבשורה, אחרי הבשורה. ואני אומר לך שהדבר הזה הוא כל כך קשה, שבן אדם יושב מול מישהו מלומד, מול פרופסור, מול דוקטור, מול רופא, מול פסיכולוג, לא משנה. והוא אומר לך, תשמע, יש לי נתונים. אתה לא יכול להתווכח עם נתונים. זה מדע, זה מדויק. לפי מה שיש עכשיו, בבטן של אשתך יש שמה מונגולואיד. אולי אם תזכו, זה יהיה תסמון לדאון חריפה. אבל זה בלי גפיים, לא ידיים, לא רגליים. אתה הולך לקבל חתיכת בשר. רוצה או לא רוצה? לא, נכון, מי רוצה ככה? אז תקשו בבקשה, שם יעשו לכם הפלה. טוב, יהודי שאומר תורה ומצוות, יודע שאין הרבה נפקמין היה מה שהוא אמר. כל עוד שאין סכנה לאישה, יש מקומות שיש, אני לא אומר שלא, כשיש מקומות של סכנה חס ושלום, או שאין שום סיכוי שהבלד הזה יחיה מיד אחרי שיצא מהבטן, כגון, אני אומר דוגמה, אני מביא את זה רק כי זה כתוב בספרות הפוסקים, אבל לא כשאחד ישמע את זה עכשיו, יעשה לך למעשה בלי שתייעץ עם גדולי הדור. אבל דוגמה, מעשה שכן הגיע פעם, באישה אחת שה... גולגולת של הבלד, לא עליכם, הייתה חצויה באמצע. היה רק חצי גולגולת והמוח היה שפוך בתוך הבטן. אז מקרה כזה הוא כן מופיע בספרים. אני בזמנו התקשרתי לרב דוקטור אברהם סופר, בית וגן. התקשר בעל ספר נשמת אברהם, שולחן ערוך. אמרתי לו ככה מעשה, שלושה רופאים שונים, כולם אותה הבחנה. אחד לא יודע מהשני, כולם רואים אותו דבר בדיוק. אמר לי רב שלמה זלמן נויר בר זצל אמר במצב כזה, כיוון שאין בעולם אפילו אדם אחד שחי יותר מחצי שעה עד שעה אחרי זה, כי אפשר לחיות בלי גולגולת, לא להשאיר את ההיריון הזה. וגם אז היה צריך ללכת לאחד בגדולי ישראל, כי זה דיני נפשות, ודיני נפשות צריך לזקן, זקן שבדור, שהוא זה שיכריע. אז אני אומר את זה רק לפעמים, גם כשמכריעים, צריך לדעת, יש נתונים, מזיק לאישה, לא מזיק. זה איתו יגלה לך בסתר. למה? החזון איש אומר שאנחנו בלב יודעים מגדולי הדור האמיתיים שלנו. אתה אומר לבן אדם, תשמע, פלוני גדול. הוא אומר, בסדר. האלמוני, לא, זה גדול באמת. איפה הוא יודע? הוא אומר, הלב של היהודי יודע מי הגדולים שלו. הוא הולך אחריהם לבד. אבל אם עדיין יש לך ספק, תיגע שם, שעוד קבעת קלה, שהוא יגיד לך. אז זה הרבה פעמים, תדע, מגיעים אנשים מסכנים מבתי חולים, תראה מה אמר הרופא. ואתה קורא והוא חותם, פרופסור פלוני אלמוני, הילד הזה ודאי מונגולואיד. אני אגיד לך, אצלנו בקהילה לבד יש כמה כאלה שחתומים פרופסורים עליהם כשהיו עוברים, ואני לא יודע, ברוך השם, בריאים ושלמים, כבר בתלמודי תורה, חלקן ברוך השם בישיבות, יש בנות ברוך השם, כולם ברוך השם, בריאים ושלמים. מה קרה עם ההבחנה של הפרופסור? ההבחנה בעינה עומדת. אבל נס נסתר קל מאוד לעשות, זה עוד בבטן. אז אפילו אם הוא צודק, נניח שהוא צודק, תפללו. פתחו בהשם. הקדוש ברוך הוא לא יכול לשנות את זה, גם אם זה זה. הרבה פעמים הוא אומר, אני מחויב להגיד את האמת, להגיד לכם שיצא או לא יצא, מי יודע, מי חי שם. אבל אותו אלוקים שאנחנו מאמינים בו, שמלמדים אותו את כל התורה כולה. אותו אלוקים שאתה מאמין שהוא זה שברגע האמת, פותח את הסתום וסותם את הפתוח. העיניים שהיו סתומות נפתחות, והאף שהיה סתום נפתח, והפה שהיה סתום נפתח, והטבור שהיה פתוח נסתם. אין אדם יכול לעמוד על אותה שעה רק מי שאמר והיה עולם. בזה אני לא מתערב להשם. אז גם בבריאות שלו אני לא מתערב להשם. לכן כשיש דבר כזה, ההורים שומרי תורה ומצוות חייבים להתחזק באמונה וביטחון, כי זה קשה מאוד. לשבת מול פרופסור מלומד שאומר, אין סיכוי שהאיש הזה יחיה.
אין. ישבה מולי אישה שאומרת, תראה, הוא אומר, אין פה כלום, להוליד אני לא אוכל. בסדר. יכול להיות שהוא צודק מבחינה רפואית, אבל תזכרי דבר אחד, שהמצב שלך עוד טוב, כי הוא אומר שהיו שני מקרים כאלה שהוא יודע, והוא לא מכיר את כל הספרות הרפואית. רק הסיכוי שזה יקרה סטטיסטית זה אחד למיליארד. אומרת לי, מה זה משמח אותי? אמרתי לה שסבתא רבא שלך, לא היה לה גם את זה. ותהי שרי עקרה, אין לה ולד. אפילו בתריון אין לה. לא אחד, אין לה, אחד למיליארד גם לא היה לה. ואת באת לעולם. גם אני באתי לעולם. והגענו מאותה אישה. מי יכול לומר לפלוני יהיה, לאלמוני לא יהיה? זה חולה לא יצא ממנו שעה חיים. מי אמר? כמה פעמים רופאים ניבאו, בסוף אותו אדם שנתנו לו 3 חודשים לחיות, חי שנים רבות והרופא כבר מת. מה נעשה? במי זה תלוי? רק בביטחון של היהודי. כמה הוא יאמין באלוקים חיים, שמה שקורה זה רצון השם. ולכן הקדוש ברוך הוא כאב לו על יעקב. תראה כמה אתה סובל. אמנם יעקב אבין הוא לא התקומם, והחריש יעקב עד בועם כותב קומר נרבה. רבי יצחק אייזיק, הוא כותב, והחריש כתיב חסר בלי יוד, שהיה כמו חרש. קיבל את זה בשלוות הנפש, בתמימות. בורא עולם, זה מה שהחלטת. ודאי שעמקו מחשבותיך. האמת שעמקו מחשבותיך בתברך. כבר כתב הרמ"א מפנו, שהיא הייתה גלגולה של אמתלאי, ותקרנבו, אמא של אברהם אבינו, שנבעלה נידה, נידה אותיות, דינה. והייתה צריכה הנשמה הזאת לעבור את מה שעברה. בסופו של דבר הכל מושגח בהשגחה פרטית. ואין דבר שקורה חוץ מהשגחתו של השם יתברך. רק אפשר למתק את הכל. יש כוח בתפילה, באמונה ובביטחון, שאדם ימתק את כל מה שקורה איתו בחיים. אמתלה אם הייתה, מה אתה רוצה? אני חושב שכן. אבל לפי הדת של תרח. כמו שנת, זה מעניינו של אברהם אבינו, יש מעניין תרח. אמתלה היא בת עורבתה אולי. גמרא בבבטרא צד א', מביאה את אמה של המן גם כן. אמתלה היא בת עורבתה. בפשטות, אנחנו מסתכלים על אברהם אבינו שהגיע לעולם והוא ראש המאמינים. טוב. ומאיפה הוא יצא? יש הכרת הטוב לאישה הזו? חייב להיות. יש חקירה גדולה ברבותינו על בלהה וזלפה. מצד אחד, כולם קוראים להם שפחות. השפחות הללו שאתה קורא להם, הביאו שליש מעם ישראל. לא? יכול להיות שיושבים פה חלק מאיתנו, הם הגיעו מהשפחות הללו. הם גם יקראו אמהות קדושות או לא? אז מה זה? יש ברבותינו במדרש אמהות 6. איך אמהות 6? לא היה 4? חזק וברוך. הוא מוסיף שם עוד 2, בזלפה ובלהה. מה אתה למד? ברזל. איפה זלפה ובלהה? יחד עם רבקה ושרה. אתה צריך שם גם שין. מה לא? נו, מה עם שרה אמנו? היי, ודאי. פשיטה. אז מה? מקום אחד כתוב, אין קוראים אמהות אלא ל4. מקום אחר במדרש כתוב 6. 6 אמהות. מי השש? בלהה וזלפה בפנים. והם באמת הביאו שבטים קדושים. והיו בני יעקב שלם עשר, כולם שלמים, כולם טהורים, כולם קדושים, רק אנחנו לא יודעים. יש השבוע יורצייט של מסדר המשניות, מי זה? רבי, רבי, רבי. רבי יהודה הנשיא, מתי זה? הרב עופר, מתי זה? תתוואו, מתי זה תתוואו? שבת קודש, תדבב כסלב. רבי יהודה הנשיא מחבר המשניות, יום שישי. זה גם בפטירה, פטירתו של רבי רפאל פרנסיס, הזכרתי אותו פה, מי שזוכר. אתם זוכרים? הוא חיבר פירוש על כל המשניות, הוא היה בכלל עובד דעס. היה חתנו של הרב גז, רב הכותל. הוא היה הרב גץ, אתה מכיר אותו? הייתה? הוא היה קם 1 בלילה, מ-2 מתחיל ללמוד עד הבוקר. סיים, זכה לסיים כמה פעמים את כל הש"ס. זכה לחבר חיבור על כל 6 סדרי משנה. זכה לחבר פירוש על שולחן ערוך.
צריך הרבה חיבורים, והוא היה עובד לפרנסתו בין 8-9 שעות ביום. כלומר, אף אחד שעובד לא יכול להגיד לי לא ניתנה תורה. הנה אדם שהיה עובד לפרנסתו, הוא זכה שהוא נפטר באותו יום שרבינו הקדוש מחבר המשניות נפטר. רבי רפאל פרנסיס הלך לישון, כשבבוקר נכנסו לחדר שלו בטעות, ראו אותו על המיטה, אין סיכוי שאבא במיטה. אבא כל לילה, אין פספוס, קם בשעה אחת, לומד משתיים עד הבוקר. מיד ניגשו אליו, ראו גופה קרה, זמנו, מה עדיין מה לעשות, הוא כבר נפטר. יצא נשמתו באותו תאריך שרבנו הקדוש. לא לחינם נזדמן לפונדק הזה. אז אמרתי לכם, ספר נקרא משנת רפאל, שישה כרכים, כל כרך זה סדר אחד במשניות. הבאתי את זה אצלנו לקהילה, ביקשתי מכל אחד פעם אחת לגמור שישה סדרי משנה. ברוך השם, עשרות כבר עשו את זה. גם חמישי הקרוב יש עוד סיום של אחד החברים. מעלה בתים, אבל בעל בית זה לא סוג בית. בעל בית זה אדם שנהנה מיגיע כפיו, שגדול מירא שמיים. אשריך בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא, מסתכר ביושר, ברוך השם. עכשיו תשב תלמד. קשה לך? הנה הוא כתב לך. מילה, פירוש בקטן. מילה, פירוש בקטן, כמו תהילים יסוד מלכות ועוד, ככה. אתה רץ על המשניות. מזרעים עד טהרות סיימת. זהו רבנו הקדוש, שרה ואשרי חלקו שזכה, שאתה לוקח אחד מהראשונים, הרמב״ם, הקדמת פירושו למשניות, כמה הוא מפאר את מעלתו של רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא. אתה מסתכל עליו, שהיה בדור חשוב מאוד, סוף תקופת התנאים, ואתה מסתכל שהוא רואה את רבי שמעון בר יוחאי, שהיה חברו של רבי מאיר בעל הנס, ורבי מאיר בעל הנס מגיע מעשיו. נירון קסר שהתגייר. לכן אמרו רבותינו, וירא יעקב שמא יהרג, ויצר לו שמא יהרוג, הוא את אחרים, אחרים מזה? במאיר. הוא פחד. למה ראה משהו שלט, מי עתיד לצאת? מי? שאלה מתי הוא נפטר. אתה זוכר מתי הוא נפטר? שרבי עקיבא נפטר, הוא נולד. בזרח השמש הוא בא השמש. נכון, השאלה בזרח הזה, אם זה באותו רגע שזה נפטר, זה נדלק, או שזרחה שימשו. כלומר, באותו זמן עכשיו נפטר רבנו עובדיה, זכותו יגן עלינו. באותה שנייה נולדה נשמה, שעכשיו היא תאיר, או באותה שעה, ברוך הבא כבוד הרב, נכנסה עוצמה בתלמיד חכם שהוא כבר קיים, שהוא יאיר את הדור. למה? כי בינתיים יש רווח בהנהגה. עד שזה יגדל, מה אנחנו נעשה בינתיים? מה, יתומים היינו בעיניו? פה, אבל מה קורה איתנו? לכן חייב שמישהו ייקח את זה. לכן גם רבנו הקדוש, כל עוד היה חי בשלווה, יש מלכות. ההסררה הזאת היא טובה, אבל עדיין לא יורד שפע לעולם כמו שהיה עד אז. אבל שהוא קיבל 13 שנה ייסורים, 7 בשיניים, 6 במעיים, או היפחה, כמו שהגברה אומרת, אז כבר לא צריך גשמים, אתה עוקר, פוגלה, צנון, אתה רואה משרה, ערוגה מלאה מים. אישה לא מפילה את הבלת שלה. למה? יש מישהו סובל את הייסורים האלו. התפילות שלו כבר אחרות, מעומק הלב. רבנו הקדוש הבין שזה בהשגחה פרטית. פעם אחת הוא נגע באותה נקודה שרצו מן השמיים, נגמר. הוא חס מספיק, תיקחו ממנו את האיסורים. ואת זה צריך לזכור, כשקוראים את הפרשיות הללו על האיסורים שעברו האבות הקדושים, כמה התחזקו באמונה וביטחון. כל אחד עובר מה שעובר בחיים. השאלה זה לא איך אנחנו מסיטים את הניסיון, כמו שאמר החזון איש, אלא איך אנחנו מבינים שאלוקים מסתתר בתוך החושך הזה. זה נקרא זרח בחושך, אור לישרים, חנון. מה הכוונה זרח בחושך לשרים? בתוך החושך יש אור, כן. שם מסתתר הקדוש ברוך הוא. טוב וישר השם. אתה ישר? שכבודו אמר שאדם מתחנן בתפילתו, הרב מתכוון תפילת העמידה 18, לזרח מתכוון? הרמב״ם כותב את זה בפרק א' מלכות תפילה. כבר בהתחלה הוא כותב, פעמיים הוא כותב שמה, שמתחנן. מה זה מתחנן בכל לבבו? שם הוא מדבר על תפילת 18 פשט, כי הוא מתחיל לאט לאט, שתפילות כנגד הקורבנות, וזה מחלוקת בגמרא, זה כנגד קורבנות או כנגד אבות, והרמב״ם נוקט כנגד הקורבנות, לכן הוא מיד מוסיף אחרי שהוא דיבר איתנו על תמיד של בוקר, תמיד שבין הארבעים, מדבר על תפילת מוסף. הלכה אחרי זה רק מתחיל לדבר איתנו על תפילת ערבית, שכנגד דברים ופדרים שמתקלים כל הלילה. לכן פעמים יש, פעמים אין, רשות, וקיבלו עליהם כחובה. אז הוא מדבר שם על תפילת 18, והוא חוזר על זה שהתפילה תהיה בתחנונים. רק מה?
אי אפשר לנחות ל-18. הוא רץ, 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 הם כבר סיימו חצי קדיש של מנחה, השש עוד יתרפי גדיל, הוא נדשם. איך אפשר ככה? אבל אם הוא מתכונן, אנחנו משתדלים בלי נדר בבקרים, יש כמה דקות לימוד קודם התפילה. משתדלים, מי שרוצה יכול להגיע. אתה יכול להגיע 4:30 בבוקר בלי נדר, לומדים. קצת הכנה לתפילה, עכשיו תוך התפלל. יש שם יהודי, יהודי אחד, השם שמרו לפחות, הוא בן 70. היה מתפלל 5 דקות, מאז שהתחלנו ללמוד, 12 דקות תפילת עמידה. למה? פתאום... לא, פתאום אתה מבין מה זה רפאנו. אתה שומע יהודי זקן שאמר לי, אני שוכב בחדר, אני שומע את הבת שלי אומרת, לך תחליף לאבא, לא תחליף יעת, לא אני החלפתי בבוקר, טוב תלך אתה. לא. רבים ביניהם, אומר, ואני מחסה עציר עצמך, אומר אלוקים, בבקשה, קח אותי, לא רוצה כלום. אל תשליכני, לעת זקנה לא נתקיים בי. רפאנו. על זאת תתפלל כל חסד אליך לעת מצוא זו מיטה, זו קבורה, צריך להתפלל על זה. דוגמה רפאנו. אותו דבר השיבנו, אותו דבר פרנסה וכאלה. או, מושה, זה חשוב מאוד. שמזכנו לדבק באלוקים חיים. נזכה לגאולה שלמה.